טוב, ליאל רוצה לעשות פתח לבלוג. היא חשבה על זה המון, שיננה. היא באה עם מצאה ממש ממש מגלימה, אגב. מוכנה? כן. מוכנה לזה? כן. טוב, יאללה, 3, 4. טוב, גל ורוני רק חזרו מלונדון. כמו שאתם רואים, גל כבר מתרגן, הוא צריך לנסוע למילואים. איך אתה מרגיש את כה גל? שהוא יודע לעשות. איך היה בלונדון? גל היה חולה מאוד. באמת? איך שהגענו לשם, נשקעתי מהמיטה, לקחתי כדורים, אמרתי, אותי מסטול כל השבוע. רק היינו בחדר. לא, כל השבוע היית חולה? לא שזה השפיע כל כך על מצב הרוח שלו. שהייתי יחסית שמח. טוב, גל ורוני הביאו לנו מתנות. אתם רוצים שנשאר, ההתרגשות בשיאה. שמנו עליכם באופן אישי. אוקיי. על האישיות שלכם. אני מרגיש מה זה חרא שלא קניתי מתנות עכשיו. נכון, כי אתה חרא של בן אדם. לא. לא רוצה לכל לעשות. לחרבן, אז הבאנו לו מתנות שמתאימות לעיסוק שלו. לא מאמין! אומייגאד! לא מאמין, לא נכון. וואי, זה ענק. אני שם את זה על הדלת. אני לא מאמין שהם נותנים יד בדבר הזה. לא, אני באמת רוב היום בשירותים, מה אני אעשה? קודם כל אני יודע שאין לך בגדים. וואו, איך ידעתם? וואלה, אני באמת צריך גרביים. תכלס. איזה מתנות פרקטיות. כן, רגע של כנות. אני יודע שאין לך תחתונים, אז הבאנו לך... לא. תחתונים אכילים, אני מאלה. קנדי פוזינג פארק. אתם מצפים ממני שאני אשתמש בזה? בוודאי. אתם רוצים להיות אלה שאוכלים את זה ראשון? לא, אתם חייבים לשמוע איפה התחלתי לעבוד. נו, וואי. יש לי הרגשה שהיא מורה מחליפה. שיטה היום! מה זה זה? רגע. מה? מה? למה כולם מקבלים את זה כזה סבבה? אני לא מבין. השאלה היא, מה היא מלמדת אותם? אז אני נכנסת ואני אומרת, בוקר טוב לכולם. ואז כולם עובדים, בוקר טוב, המורה לישה. אני לא מאמין שזה קרה במציאות. קיצור, אמרתי להם, תקשיבו, יש לי שלום משלי שאתם צריכים לעשות. בוקר טוב לכולם. ואז הם עושים, בוקר טוב, המורה לישה. ואז הם נשארים ככה, ואני עושה להם ככה. ואז השוחררים, חזק. מה זה חזק? מורה, מכותרת. פחות חשוף. איזה באסה, בחיים לא הייתי רוצה להיות מורה. בחיים לא הייתי רוצה להיות פחות חשוף. נינה, כמה תמונות יש לך באינסטגרם? 300 ומשהו. כמה מתוכם רואים את התחת? 300 ומשהו. בוא נספור, אני עכשיו אעבור על כל האינסטגרם שלך, ואני אספור כמה תחת יש. שתדע שאני מחקתי איזה 100 ומשהו תמונות, על מה אתה מדבר? תחת זה כאילו תחת חשוף או גם תחת כזה ש... לא, אני מדברת ממש תחת חשוף. אוקיי, 3. מקושי, רק חצי פלח. 4. אבל זה פוסט חשוב, תראה. אבל מה? כאילו איזה גבר רואה את התחת הזה אומר, מעניין, בוא נקרא. די, זה סרטון ישן, אני... הסתכלת על הדברים הישנים, אתה יכול להסתכל קצת על החדש יותר? היא צודקת, בוא נהיה פייר אנף. סליחה, צודקת. סליחה. שם יש רק ציצי, לא תחת. חברה. עכשיו בינתיים מוחקת עוד. ליאל רוצה לצלם את הכלוכים. אומייגאד. ליאל, צלמי. נו, אנחנו צריכים לחוץ. מה? לא, די. מגילה, ידעתי שהיא עושה לך להצטרף לחבורה. תמיד רוצה לברך, כן. רוצה לברך, שנתראה כל שבועיים. זה מה שאת מאחלת? פרנסה טובה, פרנסה. זה תמיד עובד. סליחה, ליאל? לא מתראיינת עכשיו. ליאל? לאן את הולכת? למקדונלדס. למקדונלדס? זה נכון שאת משתילה בעמידה? אומרים שאת משתילה בעמידה. תקשיבו, דברו עם הסוכן שלי, סבבה? אם יש לכם קמפיינים, מה טוב. סליחה? כן? אפשר תמונה? לא, אני באמת מעדיף לא עכשיו. אחת קטנה, בבקשה. את ראית אותו? היי לכולם, אנחנו היום בפינה שלהם של DIY, נלמד איך להלביש תחתון קנדי. איזה תוכן לא הגיוני שיהיה ב-DIY. אפשר לראות איך הם בעצם עשו קליק בייט וצבעו את כל הרקע באפור ושחור, וככה התחתונים מקבלים יותר במה, שזה מאוד מאוד מגניב. מאחור רשום את כל ההוראות איך לובשים אותם, אנחנו נלמד את זה תוך כדי. אז התחתונים מגיעים באריזה מאוד מאוד סטרילית. אבל זה חוטיני סוכריות? ככה התחתון נראה, כן, זה בעצם... זה על כל לחי של תחת? כן, על כל פלח. זה לא במידה שלי. יו, זה מלכלך. מה? גם זה, גם כנפה, זה מלא סוכר. בדיחות על הכנף. שלום חברים, אני סיימתי את הוולוג שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. שאוט ענק לירדן בנה, ירדן תודה רבה שאתה צופה. תירשמו כמנו, תפלו את הפעמון ותעקבו אחרי גם באינסטגרם, ואנחנו ניפגש בוולוג הבא חברים, להפתחיל.